סרטון חברים, כיף אגן בעוד סרטון חדש, בלי שאלות, הולכים לעשות גם שאלות תשובות, בואו נתחיל. אז חברים, הצלמית שלנו זה רוני, תגידו שלום. שלום. אז רוני בעצם הולכת לצלם, והיא תשאל אותי את השאלות בעצם. טוב, אז מוכנים? איך קוראים לך? קוראים לי איתן בלצר, מי שלא יודע, ערוצו אלפא גיימר. וכמה אתה? אני בן 10 חברים, מי שלא יודע. האם הייתה לך חברה? חברים, יש לי שתי סיעות. מה התחביב שלך? התחביב שלי זה גוף צלם וחברים, שלא יודע. האם אתה אוהב לרקוד? פחות הסגנון שלי, אבל כל אחד מהסגנון שלו, לא חושבות. תרקוד, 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 תרקוד. באיזה ימים תעלה סרטונים? חברים, מי שלא יודע, אני אעלה סרטונים בשישי שבת, עכשיו אני אומר את זה, שעכשיו תדעו מתי אתם תפתחו את היוטיוב ותפתחו את היוטיוב. באיזה כיתה אתה? אני כיתה ד' חברים. האם אתה אוהב את הצופים שלך? כן, ברור. בלעדיכם אני יכולה לפתוח ערוץ יוטיוב אמיתי, טוב. איך קוראים לאחים שלך? לאחים שלי קוראים אלון בלצר, גיא בלצר וגיא בן 8, אלון בן כמעט 4. אז חברים, בואו נעבור לסגר. אז חברים, זה הסרטון שלנו, מקווה שנהנתם. אם נגיע ל-15 לייקים, נעשה סרטון עם בת דודה שלי, העורכת והצלמית שלנו פה, ואנחנו נעשה דבר כזה. אם אתם, היה שאלות שלא עניתי לכם ואתם רציתם לשאול, תכתבו בתגובות! שנפתח אותם, מקווה שאתם רוצים לעשות דברים. עד אז, יאללה ביי!